זה מוכן? שומעים. סבבה. היידה שמינית, השפעה! החתרת השנה! החתרה של השמינית. מגיעה באיחור מכונית, הנה מגיעה חרדית. חצאי! ציון סביר, צריכה אוויר. החתרה בלמד, שבט תשפיל עם מבט, השמינית מוכנה ואת. החתרה של השמינית, מגיעה רבנית. מגיעה באיחור מכונית, הנה מגיעה חרדית. ציון סביר, צריכה אוויר. החתרה בלמד, שבט תשפיל עם מבט, ענת מוכנה ואת. כשהשמינית מגיעה, כשהשמינית מגיעה. אז זה לא בכניסיים, באו בריצה, אני מגיעה עם חומר רטן, תחת פטן. זה סתם. עכשיו מגיעה, כולם במיטה, כן. איזה כיף להיות שמינית, צפות אופנה והפות. אבישי שולחנות. את נראית בת 17 בנות? אין כאן אינטרנט, פשוט כי נוגע בהתבוללות. השמינית לא פה מחר, הסיפור הוא כבר מוכר. בלעדינו לא נעים, חיצוני, תנהגי בהילוך שמיני. לך תבין, השביעית בורות בלילה כשאני עושה חיים. תורנית, עד הלילה רבנית. כל החבר'ה מגיעים, לא מדברת עם סחרים, שידוכים ומה? החתרה של השמינית, מגיעה רבנית. מגיעה באיחור עם מכונית, הנה מגיעה חרדית. ציון סביר, צריכה אוויר. החתרה בלמד, שבט תשפיל עם מבט, מירב מוכנה ואת. החתרה של השמינית, מגיעה רבנית. מגיעה באיחור עם מכונית, הנה מגיעה חרדית. ציון סביר, צריכה אוויר. החתרה בלמד, שבט תשפיל עם מבט, נועה מוכנה ואת. יפה, זה טוב. עוד אחד, די. כשיש לי מיונים, החלטתי די משתפים. תפקיד אחד, סתם שיראה טוב, שמינית הכי טובה, שלב והעתקה, די להרצה, אין לי תקציבים, אין טיוש לשמינית, עבודה שכבתית. כל השמינית! אווירה, רבל עד על העמדה, מגיעים להחתרה, מחזור כפה לחגיגה. שושי, זה לא, סיימנו 12 שנים. החתרה של השמינית, מגיעה רבנית. מגיעה באיחור מכונית, הנה מגיעה חרדית. ציון סביר, צריכה אוויר. החתרה בלמד, שבט תשפיל עם מבט, נעמה מוכנה ואת. החתרה של השמינית, מגיעה רבנית. מגיעה באיחור מכונית, הנה מגיעה חרדית. ציון סביר, צריכה אוויר.